שלום. הטיפ של היום לקוח מדבריו של פסיכולוג שמופיע מדי יום כמעט בערוץ 12 בתוכניות הבוקר, ובו הוא אומר שהורים בחינוך שלהם לילדיהם חייבים תמיד להציג חזית אחת. מדוע? כי הילד מחפש כל סדק וכל פרצה להשיג את מטרותיו. וכאשר ההורים, האב והאם, מציגים חזית אחת, אז הוא מבין שהוא לא יכול, והוא מבצע את מה שנדרש ממנו. אז זה הטיפ שלי. תשמעו בעצתו של פסיכולוג ידוע, וגם מבחינה לוגית זה דבר נכון. אם תבררו עם הילדים שלכם שגדלו, מה היה בילדותם, מה קרה כאשר לא הצגתם חזית אחת מולם, אז אתם תבינו כמה הוא צודק.